حنا الاولاد كنا نقطعوا في الخير السكه، كنا نعملوا من العواد السكه السمعه دي باش كنا نمشيو للصلاه الخير السكه ونعملوا دولاي دولاي سمحة التورا كان ان سفر التورا زيف بكل المسبخات. איך קראת לנו שמחת תורה בערבית? שמחת תורה. כן? איך קראו לזה בערבית? כן, שמחת תורה. כן, שמחת תורה. ליל דור שמע, דור שמע. את יודעת מה זה? כל אחד והנר שלו, המקושט וזה, ואבא היה יושב ומכין לנו את זה שכל אחד יחזיק בזה. זה בערבית, אבל שלכל אחד היה, תגיד זה בערבית עכשיו. כל אחד, בבא כאן כיוזלנה, לקסבה, ונעמלו עליה שמע מזוקה, מזוקה בסנדורו דור שמע. ואחרי זה, מנורה זה, להיכנס עליו סקה אום לשמו, כאן נחלו סקה, נפרקוה, רקסיב, כאן תזבדו על הבא בוטר, נשאלו מדורה, כאן מדורה, נחלפו עליה, נחלפו עליה אלמה, וכאן תלבו על הכל וחי מהזה, מהעשן, מהדה, שיזכה בלחווה זיקי עמל, איקונומה.